אוכל לדבר יותר. עוד מעט לא אראה את האור, והלב מבקש רק להיות אני ולשאת צעדיי לחירות. רבים עשו סביבם כל מלאכה. כך הם חיו באמת, אין זו אגדה. אך בין שלוש הבנות לא שרר שלום. הקטנה את הגדולות הרגיזה כל היום. הקטנה שמה מריאן, לא ביקשה דבר, רק להביא הדאגה ככל שרק אפשר. ולינדה וזוזה רצו כסף ובגדים וחיפשו להם חתן מבני הצילים. נשפים, מסיבות, לחפש חטא, זה היה כל חייהן של לינדה וסוזן. אבל אחורי היו נוכל
הסיפור מתחיל. Yes.
שושנה. היו שלום בנותיי, עוד אשוב במהרה. Thank you.
כלבי? תמיד יצא לקראתי ראשון. נפחה לנו אותו בארמון. נפחה לנו אותו בארמון. מיקי, יש לי פחדים.
Thank you.
כשבאתי אלה, חשבתי שיהיה בשמיים, ואימא אותי תסרק יפה. האם תרצי שאני אסרק את זה? אתה? מפלצת? עם מצוות גדולות כאלו? לא תפסיק לספר בדיחות. סמכי עליי, אני מוכן לסערות. טוב, בעתידות מפלצת. Thank you.